שלום לכולם. בהדרכה הזו אנחנו נראה בעצם עריכת צוואה הדדית בין בני זוג שהחלוקה היא שווה. זאת אומרת, כל הרכוש שווה בשווה בין היורשים. אז נכנסנו לשלב של ההרשמה, מכניסים פרטים אישיים, מייל, טלפון, לוודא את הפרטים האלו הם חשובים להמשך, לאשר קבלת תזכורות. שימו לב, פה לא מדובר בתוכן פרסומי, שיווקי, מדובר בשירות תזכורת שלנו אליכם, ואת תנאי השימוש. ברגע שלוחצים על הרשמה, מקבלים למייל קוד אימות, מכניסים אותו, ויש לנו חשבון. ישר ולעניין, בוחרים את סוג הצוואה, צוואה הדדית, זה המקרה שלנו. ובשלב הזה, פרטים אישיים, יושבים שני בני הזוג, כל אחד מכניס את הפרטים שלו, תאריך לידה, תעודת זהות. לוודא טוב טוב את הפרטים האלו, כי אי אפשר לשנות אותם בהמשך. אם הכתובת זהה, אפשר לסמן כתובת זהה. ומיד בשלב הבא אנחנו מגדירים את היורשים. בשלב הזה אנחנו מכניסים כל אדם שאנחנו רוצים שיהיה היורש שלנו. זה יכול להיות ילדים, זה יכול להיות בני משפחה. רק להכניס תעודות זהות נכונות, את סוג הקרבה, שם מלא, מגדירים אותם וממשיכים. כל יורש מקבל צבע, ובשלב הזה המערכת שואלת אותנו מה יקרה אם אחד מהיורשים ילך לעולמו חס ושלום לפנינו, מי יקבל את החלק שלו. זה יכול להיות הילדים שלו, זה יכול להיות היורשים שלו לפי צוואה או לפי חוק, וזה יכול להיות יתר היורשים בצוואה. אוקיי? זה המשמעות של יורש אחר יורש. בוחרים כאן. בשלב הזה גם אפשר לנשל מישהו באופן אקטיבי מהצוואה. לא חייב, אבל אם אנחנו מאוד רוצים אפשר לעשות את זה פה. וממשיכים. בשלב הזה אנחנו בוחרים את סוג הצוואה. אם הכל שווה בשווה אז חלוקה שווה, זה המקרה שלנו. זה גם הרבה יותר קצר. והצוואה מוכנה. המערכת מגלה לנו למה היא טובה וכמה היא טובה. אנחנו עוברים לשלב התשלום, מאשרים את התנאי שימוש שוב. סיימנו את שלב התשלום, המערכת אומרת לנו שהצוואה מוכנה להורדה. מה עושים? מורידים את הצוואה פה בכפתור הירוק. המערכת אומרת לנו גם מה בהמשך. אפשר להוריד פה מדריכים, מדריך לשלב של החתמת שני עדים, מדריך להפקדת הצוואה ברשם הירושה אם רוצים, לא חובה אבל זה מומלץ מאוד. אפשר פה להוריד את הצוואה. והמערכת שואלת אותנו אם אנחנו רוצים בדיקת מוטבים. אנחנו ממליצים מאוד, זה גם בחינם, לבדוק שהוראות של כל חוזה ביטוח אחר לא יכולות לגבור על הוראות הצוואה, כדי שהכל יהיה מסודר. שולחים פה את הבקשה לבדיקת מוטבים ויחזרו אליכם. וזהו, יש לנו צוואה שלכולם בהצלחה. מקפידים על ההוראות של החתמה והפקדה, והיא תהיה תקפה, צוואה טובה, אפשר להיות רגועים. בהצלחה.